לקרוא עכשיו? לא, אני מאמין לך, אבל... אני מראה לך את זה. מה זה אומר, אני מנסה להבין. מה זה אומר? כן. זה אומר שהוגש פה כתב אישום על שוחד נגד ראש ממשלה מכהן ללא ראיות. מה עשו פה? מה עשתה פה הפרקליטות? הפרקליטות עשתה את זה. הם באו לראש הממשלה, אמרו לו, תקשיב, אדוני, או שאתה מוותר, או שאתה מוגש נגדך כתב אישום. מה זה מוותר? על מה מוגש נגדי כתב אישום? מוגש נגדך כתב אישום על שוחד, מרמה והפרת אמונים. מה? למה? מה עשיתי? כי אתה מושחת. אבל אני לא. אנחנו נגיד שאתה כן. הסתכלתי עליו ואמרתי לו, אתה משקר. אז הוא מסתכל עליי ככה, והוא אומר לי, ולמי יאמינו לי או לך? ואתה מסתכל, וכל העולם שלך ככה, פק, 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 פק. הכל נופל לבפנים. איך זה הגיוני בכלל שהוא אומר את זה? בשיא הנונשלנטיות. כן. שערוריה שאין לה... אין כדוגמתה בעולם הדמוקרטי, כן. המערבי, לא תמצא דבר כזה. האורחת שלי היום היא עורכת דין מהמוכרות והחשובות בישראל, כנרת בראשי. מה שלומך, כנרת? בסדר גמור, מה נשמע? בסדר גמור, כבוד גדול לשוחח. תודה על ההזמנה. שמחה רבה. את עמדת בקריירה שלך מול כוחות חזקים מאוד במדינה. מה הקריירה שלך לימדה אותך על חוסר צדק? לימדה אותי, נתנה לי סתירת לחי יותר, וואו. על חוסר שוויון בפני החוק שיש במדינת ישראל, שזה קשוח למדינה שאמורה להיות דמוקרטית. זה אחד מאבני היסוד של דמוקרטיה, ואנחנו מפספסים את זה פה בגדול. מפספסים את זה על בסיס אג'נדה פוליטית. אנשים פה, חלקם, אפשר לראות את זה בבתי משפט. גזענות, מזרחים, אשכנזים, לפעמים ערבים, יהודים, נשים, גברים, שזה לא גזעני, נשים גברים. כן, אפליה מסוג אחד. כן, אפליה אחרת. וזה אחד הדברים, באמת, שהציבור בישראל אמור להילחם עליו יותר מכל. כי זו התשתית, למעשה, לדמוקרטיה. זו התשתית. זה בא לידי ביטוי בחלוקת משאבים, זה בא לידי ביטוי במשרות, זה בא לידי ביטוי, כמו שאני אומרת, בשוויון בפני החוק, זה בא לידי ביטוי בחינוך, ברווחה, הכל. כן. זה שם. ואין את זה במדינת ישראל, נקודה. כאילו אין על זה ויכוח, לא צריך להתווכח על זה בכלל, אפשר פשוט מאוד לצאת לרחוב ולראות את זה. נכון. עכשיו, זה לא שאני אומרת שיש נשירים ועניים, אוקיי? כי זה קיים בכל מקום, וזה תמיד יהיה קיים. אנחנו, עם כל הרצון הטוב שלנו, שלא יהיו מעמדות, ושנחיה בשוויון מוחלט, זה לא נכון, אולי זה נכון לשאוב לזה, אבל זה לא מתקיים, כן. אוקיי? אבל לא לשם אני חותרת, אבל הזדמנויות שוות בעבודה, ושכר מתאים, לא פערי שכר מטורפים בין מנכ"ל לעובד, שאתה רואה פערי שכר שזה בלתי נתפס, לא אפליה על בסיס עמדה פוליטית, מקום עבודה, ראינו רק עכשיו, לדוגמה, נבחרה מנכ"לית לערוץ 13, יש עליה מתקפה מטורפת בגלל העמדות הפוליטיות שלה. הדברים האלה לא אמורים להיות בדמוקרטיה. אז לפני שניכנס למערכת עצמה שמאפשרת את זה, ומה דעתך על איך זה קורה בפועל, מהו לדעתך המקום שבו זה הכי סובל מהפגיעה בצורה הזאת? הכל. אין מקום ספציפי, אבל הכל סובל מזה. אם אתה תצלול לתוך הנושא הזה ותתעסק בו, אתה תהיה מתוסכל לחלוטין. באמת, גם אם אתה... כי זה בכל פינה. בדיוק. עכשיו, צריך מספיק הגינות בשביל לבוא ולומר, אני מסתכל על זה בעיניים נקיות, לא מעניין אותי מה העמדה הפוליטית של האדם, לא מעניין אותי המגדר שלו, לא מעניין אותי האם הוא אשכנזי, מזרחי, גבר או אישה, ואני רוצה להסתכל על זה בצורה הכי נקייה שיש. ולמה זה אמור לעניין אותנו? כי גם אם אנחנו לא נפגעים בפועל עכשיו, אנחנו עלולים להיפגע בעתיד. זאת אומרת, גם אם אני מאוד אגואיסט ואומר לעצמי, מה אכפת לי? אני יושב באזור נוחות שלי, אני מרוויח יפה,
אני נמצא במקום טוב, העמדה הפוליטית שלי היא העמדה הנכונה, אז הכל נכון, אני מקושר נכון, גם אם אנחנו שם, אנחנו צריכים להבין שזה עלול להתהפך עלינו. ואם אכפת לנו מהמדינה, לדור ההמשך שלנו, אז אנחנו חייבים לדאוג שזה לא יהיה כך. כן. וכאן מתחילה הבעיה, וכאן אני נכנסת לתמונה כבר הרבה מאוד שנים, אבל לגמרי. קשה מאוד. אבל אוקיי, אז האם המפגש שלך עם כוחות הראה לך שיש איזשהו משהו שמכווין את זה? זאת אומרת, לדעתך זה בכוונת מכוון זה ככה, או שזה פשוט כשל מערכתי? אני לא יודעת, תראה, ברור שהבייס של זה בכוונת מכוון. כן? ברור, כי אחרת זה לא אמור להיות כך, כי החוק הוא חוק, הוא לא מדבר על פלוני או אלמוני. החוק מדבר, הוא נותן הוראות חוק, יש הוראות חוק שחלות על כל האזרחים במדינת ישראל, אזרחים, תושבים. ולכן כשאני מסתכלת על זה, אז ברור שזה יד מכוונת, אבל היד המכוונת הזאת היא עתיקת יומין. הבנתי. ויש לה עניין, היה עניין לעשות את זה. תראה, אנחנו יכולים לזכור לבד את תקופת מפא"י, מה היה פה. החזקת את הפנקס האדום או לא החזקת את הפנקס האדום, קיבלת משרה, לא קיבלת משרה. כן. קיבלת שירות, לא קיבלת שירות, איך התייחסו אליך, איפה נתנו לך לגור, חלוקת משאבים, אנחנו מכירים את זה, זה לא, כן. זה היסטוריה קרובה שלנו, זה לא היסטוריה רחוקה שלנו. והיום? עדיין. זה באותו ברור, זה הגבינה שלהם. הבנתי. זה הדברים כן. תראה, היום כשאני נותנת משרה מישהי, אוקיי? שיש לה השפעה ויש לה כוח. אז אני מאפשרת לה גם לנווט את מי שיבוא אחריה לתפקיד, או אחריו לתפקיד. אני מאפשרת לה להרוויח סכומי כסף יפים. אני מאפשרת לה להחזיק בעמדות כוח, אוקיי? ובאוטומט אתה תרצה לשמור על זה, זה טבע האדם. אני לא מאשימה את האנשים. הבנתי. אבל זה טבע האדם. מה בטבע האדם גורם לזה לדעתך? הכוח הכלכלי, הכוח החברתי. השאיפה לכוח. הסמכויות, ברור. כן, אז אוקיי, אני לא יודע כמה את מרגישה בנוח אם ניכנס הכל חופשי. אוקיי, אז יש את תיק א' מבית הנשיא שאת היית אמונה עליו. פשוט שמה אני ממש ראיתי את זה בצורה בולטת, את הקטע של מתקפה מכוונת על מנת להשתיק קול, ואני בגלל זה חושב שזה לא רק שמפא"י ישאירו לנו מערכת משפטית קלוקלת, אלא שיש היום כוחות ממש בעלי אינטרס לשמר את המצב, והם ישתמשו בכל אפשרות על מנת לשמר את הכוח עוד. ברור, אם ניקח את פרשת קצב, בהתחלה באמת ניסו להלך עלינו אימים, וניסו להשתיק אותנו בכל דרך. אני זוכרת אפילו, אני אקח את אמנון אברמוביץ' כדוגמה, בסדר? כן. אמנון אברמוביץ' הוא זה שקיבל את המידע מקצב, על זה שלכאורה מישהי מאיימת עליו, סוחטת אותו באיומים, והוא פתח עם זה את המהדורת חדשות, זה היה אצלו. ומפה הסיפור התחיל באמת להתגלגל, ואחרי תקופה מסוימת היא נלקחה לחקירה תחת אזהרה, היא הייתה חשודה בסחיטה ואיומים של הנשיא. כמובן שאני נכנסתי פה לתמונה. אני אגיד בצניעות, אני שיניתי לו את החשיבה. לאמנון? כן, כי אני הבנתי את הטקטיקה התקשורתית. הבנתי בזמן אפס טקטיקה תקשורתית מהי. א', אני אשמח שתסבירי לי מהי, אבל זה סוטה מהקו שהיינו בו, נחזור אליו. לא, אבל גם לתקשורת יש לה תפקיד. אז את אומרת שבעלי האינטרס מחזיקים בתקשורת, או מנווטים את התקשורת. אני חושבת שהבעלים של התקשורת, הם לא אלה שמנווטים אותה. כן. לא. הם אלה שיש להם כלי תקשורת שזה חשוב להם, זה במקום לשלם למשרד יחסי ציבור או ניהול משברים, גם, אבל זה גם שם. אתה לא רואה שיעשו תחקיר עיתונאי מקיף, ערוץ 12 על הבעלים שלו, כן. נכון? אם יש משהו לא תקין. נכון. זה המון כסף, הסיפור הזה. כן, מישהו משתמש בו. בדיוק, אז זה המון כסף הסיפור הזה, אבל אני לא חושבת הבעלים של הערוצים הם אלה, אני חושבת שזה העיתונאים. העיתונאים יש להם, בוודאי, יש להם אג'נדה פוליטית מאוד חזקה. לא משנה לאיזה כיוון. תיקח את 14, תיקח את 12. כן. יש להם אג'נדה פוליטית, והם מנווטים את הידע שלנו, מה שאנחנו אמורים לקבל, לפי האג'נדה הפוליטית שלהם.
זאת אומרת, מי ששולט על דעת הקהל זה עיתונאים. גם, בין היתר, לא רק. היום זה גם יש רשתות חברתיות. אבל ברור, הם לוקחים אותך, הם מזינים אותך באינפורמציה, ואז אתה מקבל את ההחלטות שלך על בסיס האינפורמציה. כן. למה יש מלחמה על הרייטינג? שנגיע לכמה שיותר קהלים כדי לשכנע אותם בדעה שלנו. לא בשביל שיהיה לי כמה שיותר צפיות עבור מפרסמים? זה נטו מי כסף? שמחזיק היום בערוצי תקשורת בישראל לא מרוויח כסף, הוא רק מפסיד. סימן שהוא יכול להפסיד את הכסף הזה. אז זה מה שבעצם אמרת על אמנון לוי, אמנון אברמוביץ', סליחה. לא, אז אמנון אברמוביץ', הוא באמת, הוא קיבל את הקייס לידיים, לפרסום, אז מן הסתם הוא צריך לשרת את מי שנתן לו את המידע הזה. מי נתן לו את המידע? נשיא המדינה, אז כמובן שתוקפים את הקורבן. כן. והוא תקף אותה, ואני פשוט מאוד החלטתי שאני לא משתפת איתם פעולה יותר, ולא לשתף פעולה בתיק כזה, שהוא היה ברמה בינלאומית, הוא לא היה רק ברמה מקומית, נכון. הוא סוכר בעולם. לא לשתף איתם פעולה, הם הבינו את המכה שהם חוטפים, ואז התכנסנו לכדי שיח עם המנכ"ל דאז, והבהרתי להם שאם הם ינקטו עמדה ולא יהיו מספיק אובייקטיביים לשדר, שישדרו גם את הדעה שלו, אין לי שום בעיה עם זה, אבל להיות מספיק אובייקטיביים ולא לכנות אותה בשמות על המסך, אז אנחנו פשוט לא נשתף איתם פעולה, ואנחנו החזקנו בהרבה מאוד חומרים. כן. אז באמת, וגם עשיתי לו הפתעה, הבאתי לו פשוט מאוד פתאום את א' מבית הנשיא לבית קפה. אמרתי לו, תכיר, זו הלכאורה המופקרת שאתה מציג אותה ככה כן. בתקשורת. זה היה נורא. בהתחלה זה היה נורא, זה היה בוטה, זה היה נורא, זה היה... השיחה עצמה או לא, הסיקור שלו? הלאום התקשורתי, כן. הסיקור שלו. נכון. הסיקור שלו. כן. ואחר כך, כן, זה התאזן. היום אנחנו יודעים כבר יצאה בעצם לפומבי, כן. אנחנו יכולים, מי שרוצה, אני אחלוק גם את הכתבה שעשו עליה, כי זה מרתק. אבל לא רק אמנון אברמוביץ' היה שם, וגם אני אשמח שתגידי, את אמרת שראית משהו שהוא לא, אני אשמח שיותר תבהירי מה זה היה. מה זה הוא לא? שהוא לא ראה. אמרת, אני ראיתי בצורה מסוימת את המצב, והוא לא, ואז... אמנון לא, אמנון הוא עיתונאי, אני לא... הוא קיבל מידע ממשה קצב. כן. זהו. אז הלאום הזה אבל היה מכל מיני כיוונים. כן. זה לא רק בא דרך התקשורת. כן. זה בא גם באיומים בפועל. כן, כן. נכון? אז איך מתמודדים עם דבר כזה, ומה גורם לזה, מאיפה זה מגיע? אם אתה מחזיר אותי אחורה, אין לי מושג. כי אתה יודע, נכנסתי לזה בשיא התמימות, גם חשבתי שיקח חודש, חודשיים, 3. בכלל, נרשמתי ללימודי תואר שני, לא רציתי, התעסקתי במקצוע בקטנה, הלכתי ועבדתי כפרילנסרית עם עורך דין, שאגב, הצעתי לו לקחת את התיק. אמרתי לו, תקשיב, בוא תיקח את התיק הזה, כי היא חשודה, ואולי אתה תנהל אותו, אני רוצה להמשיך ללמוד, לא רוצה פרקטיקה, ממש פרקטיקה. מאוד אהבתי לחקור תיקים מאחורי הקלעים. ברמה של ראיות, וזה, זה ריתק אותי מאוד. לא, זה נושא מרתק. מאוד, מאוד. עכשיו אני הולכת להגשים את החלום הזה בקרוב. מה זאת אומרת? אני הולכת להתחיל באמת לעשות את זה ברמה של גם לימודים, אבל יותר כלקחת תיקים מאוד שהיו פעם, ולנסות לחקור אותם ברמה של הראיות, איך, מה, אבל ככה לעת זקנה, אבל... אולי תוכנית טלוויזיה, משהו פורנזיק פיילס. כן, זה אני חושבת שחסר לנו מאוד, אני חושבת שבישראל הנושא המשפטי הוא מאוד חזק. ממש. וחבל שאין לנו את זה. חבל שאין לנו תוכנית שהיא משפטית פרופר, כדי גם להציג לציבור, כי הציבור בסופו של דבר כן מתמודד עם המשפט בישראל. אז מה גורם למישהי בדרך שתיארת, שאת באה להיכנס לתואר שני וזה, מה גורם לך לקחת את התיק הזה ואיך... היא ניגשת אליי, היא מבקשת עזרה, היא רוצה עזרה, היא רוצה שאני אלווה אותה. היא טוענת, היא מספרת לי את הסיפור של מה שהיא עברה. כאישה לאישה, וכמי שמכירה אותה מירושלים, אז באופן אוטומטי, יש לי את הרצון לעזור לה, לא חשבתי שזה יהיה, הייתי מאוד תמימה בקטע הזה, לא שיערתי לרגע שזה יגיע לממדים האלה, תכננתי לעצמי תכנונים אחרים, זאת אומרת, התכנון של החיים שלי, המסלול של החיים שלי היה שונה לחלוטין.
אם אתה לוקח אותי אחורה, אני מאוד מצטערת שנכנסתי לקייס הזה. באמת? מאוד מצטערת. וואו. בראייה לאחור, לא הייתי עושה את זה. למה? אם היום הילדה שלי הייתה עומדת מולי, והייתה אומרת לי, אמא, תקשיבי, זה בדיוק מה שקרה לי עכשיו, הייתי אומרת לה, לא, תמשיכי במסלול חייך, תמשיכי בתכנון שלך, אל תתקרבי לזה. מסיבה של מה שאישה חובה כשהיא חושפת לא, נושא לא, כזה? לא, לא, אני מספיק חזקה, אני לא איזה... לא, דווקא לראות מה א' לא, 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 גם היא חזקה. Mm. גם היא מאוד חזקה. אז מאיזו אישה סיבה? מאוד חזקה. קודם כל, הכפיות טובה. יש פה כפיות טובה מאוד רצינית. דבר שני, ההתנהלות של המערכת. אני נחשפתי אז לשחיתות בפרקליטות. אז נחשפתי להכיר את שי ניצן. מי זה היה שי ניצן? נחשפתי לבית המשפט העליון. פעם ראשונה שהופעתי בבית משפט העליון, הייתי עורכת דין צעירה, זה היה לפני 20 שנה בערך. כן. פתאום אני עומדת בבית משפט, ואני מול ההרכב של השופטים, שבעיניי נשאתי אליהם עיניים, זאת אומרת, זה היה מבחינתי סוג של ארון קודש, באמת. אמרתי, מה, בית משפט עליון, איזה כיף שיש לנו בית משפט עליון, מגן על האזרחים, שומר, זכויות אדם והכל. ואז אני מגלה ששי ניצן, שעומד שם בבית המשפט, טוען משקר. בסופו של דבר אנחנו יודעים שהוא משקר, כי באמת בסופו של דבר הוגש נגד קצב כתב אישום על אונס, והוא אמר שאין ראיה אחת לאונס, אוקיי? אז אנחנו יודעים שבסופו של דבר זה היה שקר. אבל באותה נקודת זמן, אני הייתי העותרת היחידה שהורשתה לעיין בחומר הראיות, וישבתי בפרקליטות וראיתי חומרים מעבר למה שידעתי בכלל שקיימים. והוא עומד, והוא מכפיש את המתלוננות, לא רק את זו שאני הצגתי, בכלל, את כל יתר המתלוננות, וטוען שהן שקרניות, והוא מקבל את כל הבמה, ומאפשרים לו להגיד מה שהוא רוצה, והכותרות יוצאות החוצה לתקשורת, והתקשורת לא בוחלת באמצעים, ומשדרת את זה והכל, ואני באיזשהו שלב איבדתי את זה לחלוטין, נעמדתי, ואמרתי, את פה הוא משקר. והייתה אז נשיאת בית המשפט העליון בייניש, ולא רצתה לאפשר לי לדבר, ולא הסכמתי. ונאבקתי על זכותן של הקורבנות, אוקיי? להגיד את מה שאני חושבת. ואמרתי, אמנם בקטנה, והיא לא אפשרה לעיתונאים להוציא את זה החוצה. היה איזשהו שלב של הפסקה, שהסתכלתי עליו, ואמרתי לו, אתה משקר. אמרתי לו, תקשיב, עכשיו, בעיניים שלי, הוא אחד הדמויות הבכירות בפרקליטות, הוא היה הפרקליט לעניינים מיוחדים, אז הוא עוד לא היה פרקליט המדינה, ואני אומרת, אתה משקר. אז הוא מסתכל עליי ככה, והוא אומר לי, ולמי יאמינו לי או לך? ואתה מסתכל, וכל העולם שלך ככה, פק. הכל נופל לבפנים. איך זה הגיוני בכלל שהוא אומר את זה? בשיא הנונשלנטיות. וואו, הייתי מצפה ממנו להסתיר לפחות. נכון? ומה את אומרת? ואחר כך, אני מהמקום שלי הלכתי וסיפרתי את זה בכל מקום, בתקשורת, בכל מקום. עשו איתי כתבה בערוץ 2, אז זה היה, באולפן שישי, עוד כשיאיר לפיד היה מגיש. עדיף שישאר בזה. עשו איתי כתבה באולפן שישי, ואמרתי את הדברים, ואמרתי את זה תחת כל עץ רענן, אם זה בפאנלים, ואם זה בכתבות, ואם זה בהרצאות שנתתי, בכל מקום. וחיכיתי שהוא יתבע אותי. חיכיתי לזה בנרות, כי רציתי כבר שהדבר הזה יצא החוצה. כמובן שהוא לא תבע אותי, כי גם יש לזה סוג של תיעוד מסוים, וכן, זה היה הסיפור. למה הוא עשה את זה? זאת אומרת, למה הוא שיקר? צריך לשאול אותו. אז על פרשת קצב צריך ועדת חקירה. כי הרי עמדה פה פרקליטות, בדרגים הכי בכירים, הגיעו לעסקת טיעון עם אנס, הוא עבריין אנס, שפגע בנשים. עשרות, כן. לא אישה אחת. ויש פה פרקליטות מהצד השני, שבראשה, מי שניהל את זה, זה היה שי ניצן, שהגיע איתו לעסקה על ליטוף. יש מנעד מאוד רחב. זה לא עכשיו תגיד משהו שמתקרב, ואז אתה יכול להבין, כי אתה אומר, נחסוך מהקורבנות את העדות, את כל הפסטיבל התקשורתי הזה, את כל הכאב שלהן, לעמוד מול נשיא המדינה עם סוללה של עורכי דין. יש שיקולים להגיע לעסקאות טיעון,
שהשיקולים האלה הם די לגיטימיים לפעמים. אבל פה זה היה בין אונס לליטוף. פה זה היה מקורבנות עבירה לכאלה שמחקו אותן בכלל מכתב האישום, כמו אורלי, שהיא הייתה זאת שחוללה את כל הפרשה הזאת. היא חשפה את הכל פעם ראשונה. וזה היה התנאי של משה קצב. אם אתם רוצים שאני אלך איתכם לעסקת טיעון, קודם כל היא יורדת מכתב האישום. והם הורידו אותה לא על בסיס משפטי, הם הורידו אותה על בסיס אחר. ומישהו צריך לבחון את זה, מישהו צריך לשאול למה הפרקליטות התנהגה בצורה כזאת. לא אמור להיות לה שום אינטרס אישי. האינטרס שלה הוא צריך להיות ציבורי, זה לא אינטרס ציבורי. ולעמוד בבית המשפט ולשקר בהרכב כזה, בעתירה כזו, שהיא עתירה שלומדים אותה בבתי ספר, בפקולטאות למשפטים, ולשקר ולבוא ולטעון שיהיה פה זיכוי קולוסלי, ואין פה בדל ראייה לאונס, ואיך הוא הלך והדליף בתקשורת, הוא אמר להם, אני לא הייתי מגיש עם הקורבנות האלה, אפילו לא דוח תנועה. וואו. ובסופו של דבר קצב הורשע באונס. כן. ומה קרה לנו האזרחים? אנחנו רק שמענו את השורה התחתונה. לפני השורה התחתונה יש דרך. יש דרך איך מנהלים משפט, איך מציגים את הדברים. ובהליכים פליליים של עבירות מין, אז המשפט הוא לא פומבי, רובו הוא לא פומבי, כדי לשמור על פרטיות הקורבן, על מה שהיא עברה, יש שם תיאורים מאוד קשים, ולא רוצים לחשוף אותה. הכלל הוא שהמשפט הוא פומבי, שהציבור יכול לבוא, לשבת באולם בית המשפט ולשמוע את זה, והתקשורת יכולה לסקר אותו. יש מקרים בודדים כמו בית המשפט לענייני משפחה, קטינים, נוער ועבירות מין, ולפעמים כשנשקפת סכנה לאחד הצדדים בהליך, אז באמת סוגרים את הדלתיים, מקבלים את ההחלטה. חלק זה החלטה סטטוטורית שהיא חוקית לסגור את הדלתיים, וחלק היא החלטה שיכולה להתקבל על ידי בית משפט מטעמים מאוד מיוחדים. במקרה הזה, הפרקליטות עמדה על רגליה האחוריות, שגם החלקים שלא היו צריכים להיות תחת צו איסור פרסום, כמו איך הגענו לעסקת טיעון, חסו תחת הדלתיים הסגורות. וזו הייתה הבעיה המרכזית. פה הייתה הפגיעה מאוד מאוד רצינית, כי הציבור לא גילה את האמת. שני דברים מתוך זה שאני שומע, שאני צריך שתתייחסי, כאילו שתבהירי את עיניי מה פה העניין, כי את נגעת בזה שזה היה באמת לפני 20 שנה, זה די מצב תודעתי אחר בעולם בנושא הזה, זה פרי-מי-טו, מה שנקרא, וכל זה. אנחנו לפני מי-טו. בתקופה הזאת. אנחנו היינו המי-טו הראשון. בדיוק. לא, המי-טו הראשון זה לא אנחנו, סליחה. זה היה בפרשת איציק מרדכי. זה המי-טו הראשון. כן. בזכותה יאמר. אבל אתן חולקות את אותה פרדיגמה ציבורית. זאת אומרת, עוד לא, מה זה בכלל אונס, מה זה כפייה, מה זה יחסים בהסכמה, זה מונחים שבזמנו קל לזרוק אותם מהשולחן. היה מאוד קשה לדבר, בגלל זה גם הציבור היה כאילו, מה, נשיא מדינה, אנס, איזה שטויות, כן. אונס. מה לבשת? כן, בדיוק. אונס בראייה של הציבור, היה מישהו שסוחב אותך מאחורי השיחים, כן. ואונס אותך. בסמטה חשוכה. בדיוק. כן. היום אונס יכול להיות גם, לא היום, גם אז זה היה אמור להיות, אבל אתה יודע שאונס יכול להיות גם בין בעל לאישה. נראה לי 90% מהמקרים זה בתוך הבית. לא, זה לא 90%, אבל כן זה יכול להיות גם אם האישה שכבה עם הגבר, קיימה איתו יחסים היום, למחרת היא אומרת לו לא, ובכל זאת הוא מקיים אותה, זה אונס. אז אמנם זה מדרג קצת שונה, כי יש פה מערכת יחסים בכל זאת, וזה לא אומר שאם יש מערכת יחסים, אז זכותו של הגבר על גופה של האישה, ולא להפך, אגב, יש גם גברים שעוברים הטרדות מיניות מאוד מאוד קשות, לצערי הגברים לא מוציאים את זה החוצה, כי הם מתביישים. ממש, כן. אז זה חבל לי מאוד, כי אני חושבת שגם הם ראויים לקבל מענה, אבל הסיפור היה קצת שונה, כן, כי כן הוא ניסה להציג אותה כמי שלבשה גופייה, כמי ששלחה לו גרביים מתנה, כן. כמי פלירטטה בכלל איתו. כן, בדיוק. כן. היה הרגע אחד הדרמטיים, לפחות מכל הסיפור הזה שאני נחשפתי, זה שהעוזר שלו, אני לא זוכר בדיוק מי, של קצב באותה תקופה, בא אליה וביקש מפורשות. שהיא תכתוב. לא, שהיא תהיה המאהבת שלו. בהתחלה זה התחיל כתעשי לו מסאז'ים,
כשהיא לא הבינה את המסר, זה זה לא אולי העוזר. לא במשפט. זה לא העוזר, זה קצב. זה קצב עצמו? כן. זה היה קצב, העוזרים באו ואמרו, אם את רוצה להתקדם קדימה בחיים שלך, תוציאי לנו, תכתבי לו משהו יפה, איזה ברכה, איזה זה. כן. הוא לקח נשים שהן מבחינה סוציו-אקונומית, הן חייבות עבודה. כן. חייבות עבודה. חייבות. וכך הוא עשה את זה. טרף קל... בדיוק. ואז נכתבו כל דבר, כי הן צריכות להביא פרנסה הביתה. אז אוקיי, אז יש את הצד הזה של ה-MeToo וכל איך אנשים מתייחסים בכלל לסקס, יחסים בהסכמה, לא בהסכמה וכל הדברים. זה סיפור... שזה חלק אחד, אבל יש גם במקביל את החלק של לא נתנו לאישה פשוטה להשמיע קול נגד דמות כל כך בחירה במדינה. לא במקרה שלנו. במקרה שלנו אני נלחמתי כמו... כן. נלחמתי בתקשורת. בהתחלה הייתי איתם במלחמת עולם. כולם חושבים שזה הלך לי נורא קל. בהתחלה הייתי עם התקשורת במלחמת עולם. מה היה שם? קשוח. הייתה אישה אחת, שזו אני, לבד מול כל התקשורת, המקומית והבינלאומית, אוקיי? היו אנשים אינטרסנטים, נשים, מארגוני נשים, מאוד אינטרסנטיות, רצו מאוד לרכב על הגל שלנו. הייתה גם את מרב מיכאלי שמאוד רכבה על זה. וואו. שלי יחימוביץ' שמאוד רכבה על זה. צריך לומר את זה ביושר, אי אפשר להקם דברים. הציבור יאהב לשמוע את זה, נראה לי. יואב או לא יואב, אבל זו האמת. מה בדיוק, אם אפשר להבין? תנו לי לדבר, אני אסביר את זה. אנחנו מלוות, אנחנו עושות, הן לא ליוו ולא עשו. כן, שלי יחימוביץ' בהחלט נפגשה פעם או פעמיים עם אורלי, נפגשה איתנו. אף אחד לא הרים לנו טלפון על בסיס יומי ושאל אותנו, איך אתן? הכל בסדר? אתן צריכות משהו? פתאום איזו כתבה, אז אולי תגידו שגם אנחנו יכולות להיכנס פנימה, אולי לחלוטין, שאף אחד לא יחשוב אחרת. והאמת צריכה להיאמר, המון אינטרסים, המון שיקולים זרים, שבעיניי דוחים, בעיניי הם דוחים, ואני הייתי בוועדת כנסת לפני כמה, לדעתי, לפני 3 שנים, בפרשת הסוהרות, הן הפכו להיות השפחות מין של המחבלים. כן. וכן, הם לא קיבלו, הכתב אלירן לוי לא קיבל את הגיבוי שלהן, כי הוא היה מערוץ 20 דאז, היום 14. הבנתי. וגם לא ארגוני הנשים. כן. לא נתנו לו גיבוי. והוא נאלץ להתמודד איתן מאוד קשה, והוא זעק את זעקתן של הסוהרות, חבל על הזמן. וזה אחד. ואני לא זוכרת את הגופים, לא נעמת, לא זה, לא פה, לא נעמת, שהיום יוצאת נגד מינוי של מנכ"לית, של ערוץ תקשורת פרטי. למה? בגלל אג'נדה פוליטית. לא זוכרת אותן, זוכרת אותן מאוד מאוד, אם היה איזשהו כנס, אז כמובן שהן יגיעו והן יראו את עצמן. איתנו לא היו. אני אגיד את זה שוב, ואני אגיד את זה תמיד. לא היו. מול התקשורת נעמדתי לבד. נעמדתי לבד מול התקשורת, נעמדתי לבד מול היועצי תקשורת של קצב, שהיו מוטי מורל, זכרונו לברכה, ורונן צור, שניסו להפוך את הקורבנות למטרידניות בעצמן, לאלה שרדפו אחרי קצב. נעמדתי מול סוללה הבחירה של עורכי דין, שזה עורך דין ציון אמיר, ממומחי המשפט הפלילי בישראל, אחד התותחים שיש. התארח פה בפודקאסט. אחד הטובים שיש, פלדמן, מה אפשר להגיד? אני בתור סטודנטית הייתי הולכת ושומעת אותו בבית משפט, טוען, אבי לוי, שהיום הוא לא נמצא פה, הוא נמצא מעבר לים, אבל היה גם מי שהיה שר המשפטים דאז, איך קוראים לו? ליבאי, וגם הלכתי לוועדה בכנסת כשהוא ניסה לטעון, ונעמדתי על הרגליים האחוריות שהוא לא יטען. אז אמרו לי, אבל זה לא נעים, הוא היה שר. אמרתי, נעים מאוד, הוא לא יטען, כי אין לו את הזכות, ואם הוא יטען, אז אנחנו נטען גם. בוועדה בכנסת. היה, תקשיב, נאבקתי, רצתי בכל הארץ, עשיתי, ניסיתי. כי הסתכלתי על אורלי, כן? אבל הסתכלתי על כל הנשים.
הסתכלתי על כל הילדות, הסתכלתי על הילדה שאז עוד לא הייתה לי, שהיום יש לי ברוך השם. הסתכלתי על זה. הראייה חייבת, וזה גם מה שאמרתי לך בתחילת הפודקאסט, היא חייבת להיות מרחבית. היא לא יכולה להיות מצומצמת נטו לאינטרסים שלנו, או נטו לאג'נדה הפוליטית שלנו. האג'נדה הפוליטית שלנו תקבל ביטוי בקלפי, בהפגנות סבבה, אין שום בעיה, זה אחד הדברים המאוד חשובים שצריכים להתקיים בדמוקרטיה, בשיחות בין חברים, אבל היא לא יכולה להתקיים בזכויות שלנו. אוקיי? הזכויות שלנו חייבות להישמר, ואנחנו חייבים להיאבק על הזכויות שלנו. כן. יש פה שיחה שלמה על כל הנושא סביב בית המשפט העליון והרפורמה ודברים שצריך לעשות בו וכאלה, שמעניין אותי לגעת בזה ממש במה את חושבת, אבל משהו שאני לא מצליח בתוך מה שאתה, ההסבר על המתקפת נגד שקיבלת במשפט הזה, לא ברור לי, כי יש פה שני גופים, יש את התקשורת ויש את יאיר ניצני ואנשים מאוד שי ניצן. שי ניצן, שמבפנים, שיאיר ניצני זה שחקן, שחקן הזה. בסדר, גם שי ניצן שחקן. כן. אז זה שני צדדים של אותו מטבע, אבל שניהם משפיעים מאוד על מה שקורה בפועל, ושניהם בעלי אינטרס. אז אני לא מבין מה פה יותר. זאת אומרת, מבפנים בית המשפט העליון ובית המשפט בכללי... אני אגיד לך את זה, זה נורא פשוט. עיתונאי מכיר את כנרת, יכול להכיר אותה פרשה אחת, שתי פרשות. הגדולות. כמה כבר פרשות בן אדם יעשה גדולות. הפרשה של קצב היא אחת הגדולות שהייתה פה במדינת ישראל, לא ירבו, הלוואי, שלא ירבו כאלה, אוקיי? אבל דמות בחירה שעומדת בעבירות פליליות היא הכי גדולה שהייתה פה במדינת ישראל. דמות ציבורית, נשיא מדינה, עבירות מין, עבירת אונס, מקווה שלא יהיו פה יותר לעולם. אז כנרת, הוא יפגוש אותה הפעם, הוא יפגוש אותה אולי בעוד איזשהו תיק, שיהיה לו איזשהו ממד תקשורתי וציבורי, אבל בטח לא בקנה מידה כזה, וזהו. את הפרקליטות הוא מלווה כל יום. יש לו יחסי גומלין עם הפרקליטות, שבעיניים שלי ובראייה שלי הם מושחתים. ולמה? כי יכולה דוברות הפרקליטות להחליט, אני מעבירה רק לערוץ 12, או רק לערוץ 13, או רק לערוץ 14. עכשיו, אני מעבירה לכולם, כי אני מוציאה הודעת דוברות, אבל מתחת אני מעבירה להם מידע אחר. זאת אומרת, אתה רואה שיש לך חשיפה בלעדית מחקירה. איך יש חשיפה בלעדית מחקירה? הסנגורים אין להם את החומר בחקירה? אין להם. זה רק בידי הגוף החוקר, או בפרקליטות המלווה. כן. ואם אתה רוצה, זה יכול להכניס אותך למשפטי נתניהו, שאותם אני מסקרת. כן. אז זה בדיוק שם, זה נמצא בדיוק שם. אז תיקי נתניהו זה שדה מוקשים. לא, רגע, אבל התקשורת, כן. היא חייבת לצד אחד, היא חייבת לפרקליטות. זה היחסי גומלין שלה, היא לא חייבת לי. כן. ואז היא גם לא חייבת לציבור, ואז היא חוטאת לתפקיד שלה. כי היא סוג של מדבררת את הפרקליטות, כי אותו עיתונאי יודע שאם הוא לא יעביר את המסר כמו שהפרקליטות רוצה, והוא יבקר אותה אובר, או שהוא יציג את האמת, הוא עלול להסתכן במשרה שלו. ולהסתכן במשרה שלו זה לא רק להיות על המסך. העיתונאים נותנים הרצאות בשווי של אלפי שקלים. כן. זה גלגל. וזה מעמד. וזה... קח את יו"ר לשכת עורכי הדין עכשיו. אחד מהכתבים של ישראל היום עשה עליו כתבה. אוקיי? כתבה מאוד קשוחה שבמדינה מתוקנת, היועצת המשפטית לממשלה הייתה מורה על לפחות בדיקה בנושא הזה. מדובר בכסף, מדובר במינויים לא חוקיים, מדובר בהרבה מאוד דברים, ניגודי עניינים והכל. אממה, יו"ר לשכת עורכי הדין הנוכחי, הוא יוצא הפרקליטות. כן. יוצא הפרקליטות, אנחנו מכירים. אותו עיתונאי שעשה את הכתבה הזאת, כמובן שהוא לא הנחה פאנל בכנס לשכת עורכי הדין, הוא לא קיבל סוויטה בכנס הזה, ואותו יו"ר לשכת עורכי הדין הזמין את היועצת המשפטית לממשלה, נתן לה יחס של כבוד, הזמין את הפרקליטות, עשה את כל מה שצריך. בדיקה, אין. אז יש פה גם את האג'נדה... יחסי גומלין. יש גם את האג'נדה הפוליטית וגם את היחסי גומלין כסף. כן. יד רוחצת יד, מה שנקרא. מאוד. אז
מה במאזן יותר משפיע? כי לצורך העניין ניקח, סתם אני זורק, עמית סגל, באמת מאוד מוערך בתקשורת, דמות, נגעת באנשים שמקבלים כסף על הרצאות, הוא עושה מזה באמת, ושיבוסם לו, מה שנקרא. איש חכם מאוד. איש חכם מאוד וזה, אבל אני לא בטוח כמה הוא מונע מכסף בסוף. כולם מונעים מכסף. אבל האג'נדה אצלו זה משהו בוער ממש. בסדר, אבל אני לא אומרת שהטיעון שלו הוא בגלל הכסף. אני לא טוענת את זה. הבנתי. אני אומרת אבל עמית סגל הוא אידיאולוג, זה נכון. בדיוק. כי אנחנו גם יודעים את העמדה שלו, אנחנו מכירים גם את האבא, אנחנו מכירים את ההיסטוריה של המשפחה. אז הוא אידיאולוג, זה נכון. אבל והוא גם מקבל הרבה מאוד כסף עבור הרצאות. א', הוא מרתק, אני לא יודעת אם שמעת אותו. מה, בוודאי, ברור. איש מרתק, ממש. אז ההרצאות שלו מרתקות. כן. והסיפורים שלו מעניינים, והסרטונים שלו מעניינים, אז הוא צריך לקבל שכר. כן. אין אדם שלא צריך לקבל שכר. שאלה איפה זה מתנגש ביחסי הגומלין, אוקיי? השאלה היא אם אני עכשיו... האם הוא אומר את הדברים האלה כדי לשרת את המקור שלו, שימשיך להעביר לו אינפורמציה? פה זה פסול. אוקיי? האם הוא מדווח ומסקר כעיתונאי, והוא מספיק מעניין כדי שיזמינו אותו להרצאות ושישלמו לו מבחינתי מיליונים, סיפור אחר. כן. זה כל העניין. ומה המאזן בין ההתערבות שצריכה להיות ממערכת המשפט או מהמדינה כגוף בכללי, למנוע את הדבר הזה? ראשית, המדינה לא יכולה, היא צריכה להחזיק דובר בכל גוף, שמעביר לכל העיתונאים את אותה הודעה. אין דבר כזה חשיפה ואין דבר כזה בלעדיות. מה שקורה בחקירות שמעבירים חומר לעיתונאים, זו עבירה. זו עבירה, זה שיבוש הליכי משפט. כן. כי מה קורה? ואת זה ראינו במשפטי נתניהו. ישבו עדים בבית, שמעו את הדיווח של גיא פלג, שהיה יושב ערב מקריא לנו סיפור מאוד מרתק. חוקר אמר כך, אלוביץ' אמר כך, זה אמר כך, היית יושב מאופנת. העדים שעדיין לא העידו במשפט, הקשיבו, זה היה בערוץ 12, נכון? ואז המשפט משתבש. הבנתי. ואז אנחנו גילינו גם שזה היו חצאי אמיתות. אז בכלל, זו גם עבירה של שיבוש, כן. בחסות רשויות החוק, כי מי שהעביר את החומר הזה, זה לא היה בידי הסנגורים, חייבים להבין, כי עדיין לא הוגש כתב אישום, לא היה תאריך לשימוע. אז זה היה רק בידיים של רשויות אכיפת החוק. זאת אומרת, או חוקרים או פרקליטות, או משטרה או פרקליטות. ולא חקרו את זה, על אף הדרישה לחקור את זה, שזה מה שמדינה מתוקנת הייתה אמורה לעשות, לחקור מי הדליף, להעמיד אותו לדין, להעיף אותו מאותה רשות, בין עם החוקרת, בין עם הפרקליטות. א', כי כך צריך לנהוג, כי כולם שווים בפני החוק, וב', למען יראו ויראו. לא עושים דברים כאלה. נקודה. אצלנו במדינת ישראל, ברגע שאנשים, כמו שופטת, הייתה השופטת אלשיך, זייפה פרוטוקול. אתה יודע מה זה פרוטוקול לזייף אותו? אתה יודע מה עשו איתה? מה? אמרו לה, תראי, תלכי עם התנאים הביתה וזהו. עכשיו, תחשוב עכשיו שמנכ"ל בחברה מזייף את המסמכי תאגיד, והציבור מקבל החלטות איך להשקיע את הכסף שלו בחברה, על סמך תשקיף שקרי שהוא זייף ביודעין. כן. מה היה קורה איתו? הוא היה עומד לדין, כמו רבים מאנשי העסקים שקרה להם, והיה משלם את זה במישור הפלילי. כן. אז היא נשלחה הביתה, קיבלה את כל התנאים שלה, והיום היא נמצאת אחת הבחירות בחברות הביטוח, שהכסף שלנו מושקע שם בפנסיות. אני, הדבר שזה הכי, נגענו במילה בציון אמיר, הוא היה פה והיה באמת פרק מרתק. ברור. ונגענו שם במשהו שאני נוגע בו לעתים בפודקאסט, שזה התיאוריה של אלכסנדר סולז'ניצין, בארכיפלג הגולאג, שהוא כותב בעצם מחנות עבודה של רוסיה בתקופת הקומוניזם, על איך התפוררות של חברה מתחילה דרך המצפן המוסרי, שמתעקם ומתחילים לשקר. ואת נוגעת פה הרבה במקרים של דמויות בחירות שמשקרות. איך זה הגיוני כחברה שאנחנו נותנים לזה לקרוא? ואנחנו זוכרים שכשהוגשו הכתבי אישום נגד בנימין נתניהו, הציבור פה, ובצדק, אמר בואנה. עכשיו, בגלל שאני כבר
הכיתי את המערכת הזו בפרשת קצב, ועוד את מי שעמד בראשה בפרשת בתיקי האלפים, נתניהו, שזה כבר, הוא הפך להיות פרקליט המדינה. על השקריו הוא קיבל קידום, שזה העיוות הכי מוחלט שיכול להיות. שלא נדבר על זה שבנו לו תפקיד בספרייה הלאומית, אבל נשאיר את זה מחוץ. על שקריו הוא קיבל קידום בפרשת קצב, על שקריו בפרשת קצב הוא קיבל קידום והפך להיות פרקליט המדינה, ואז התגלגלנו לתיקי האלפים. וכשאתה שומע שראש ממשלה מקבל כתב אישום על שוחד, מרמה והפרת אמונים, האזרח הפשוט, הברכיים שלו רועדות, ובצדק. מה זאת אומרת רועדות? מה זה רועדות? ראש הממשלה מנהל פה את המדינה, הוא מושחת. יש נגדו כתב אישום על שוחד. עכשיו, הציבור, ברובו הוא הדיוט, בהי, לא א', שלא. כן, כן. הוא לא יודע שכתב אישום, זה לא אומר סוף פסוק, הבן אדם אשם. כן. אוקיי? הוא אומר כתב אישום, פלילי, אימא'לה. זהו. אנחנו עבודים, זה ראש הממשלה שלנו, זה מי שמייצג אותנו? גם אם לא בחרתי בו. מה זאת אומרת? מה, הוא לא נקי כפיים? הוא אמור הרי... יש פשוט דיסקליימר שאני חייב לעשות כרגע, כי המאזינים שלנו, יוצא לי לחטוף המון מהצד שרואה את ביבי כרדוף. וזה בטח עושה פה נורא להרבה מהמאזינים, כשאת אומרת את הדברים האלה. כי אני חושב שהרבה מהציבור, חלקו באמת אומר, מה, מי פה הראש ממשלה שלנו זה? וחלק אומר, התקשורת מנסה להפיל את ביבי, והוא הנבחר בדמוקרטיה, והם לא מכבדים את הדמוקרטיה. תראה, מה זה נבחר בדמוקרטיה? נבחר בדמוקרטיה זה לא סוף פסוק. גם אם הלכנו לקלפי, בחרנו באדם, גם היטלר נבחר בדמוקרטיה, אוקיי? כן. לא בדיוק, כי בסופו של דבר היה איזשהו הסכם שם, כדי שהוא יהיה הקנצלר. בהתחלה הוא כן. יימח שמו, כן. אבל כן, להבדיל אלף אלפי הבדלות, פתאום אני חושבת על זה, אני אומרת, אימא'לה, לא. אני אומרת, המנהיגים נבחרו בתהליכים בהיסטוריה, חלקם נבחרו בהליכים דמוקרטיים, והם היו בסוף הגרועים ביותר, אוקיי? זאת אומרת, עצם הבחירה במנהיג, היא לא מקבעת אותו, היא לא אמורה לקבע אותו. וכשאני אומרת שוויון בפני החוק, אני אומרת שגם ראש ממשלה, כמו שלום מהפלאפל, למה שלום? כי אני אוהבת את הפלאפל שלום בירושלים, אז בדיוק אותו דבר, צריך לעמוד בפני החוק. זאת אומרת, המחויבות שהוא ינהל או יימנע מביצוע העבירות, היא לא צריכה להיות שונה בגלל שהוא ראש ממשלה. מה עשו פה? מה עשתה פה הפרקליטות? הפרקליטות עשתה את זה. לא הפרקליטות, כל הפרקליטות. בפרקליטות יושבים אנשים סופר מקצועיים, אנשים מקצועיים ברמה הכי גבוהה שיש. בעיניים שלי, חלקם הם שליחים שלנו, הציבור, חבל על הזמן. אבל יש פה דבוקה ניהולית, בהנהגה שם למעלה. אחד מהם זה היה שי ניצן, ואחרים, שיושבים ומנהלים לא הליך משפטי, הם מנהלים תהליך פוליטי. הם באו לראש הממשלה, אמרו לו, תקשיב, אדוני, או שאתה מוותר, או שאתה מוגש נגדך כתב אישום. מה זה מוותר? על מה מוגש נגדי כתב אישום? מוגש נגדך כתב אישום על שוחד, מרמה והפרת אמונים. מה? למה? מה עשיתי? כי אתה מושחת. אבל אני לא. אנחנו נגיד שאתה כן. זה מה שקרה לדעתך? זה מה שקרה. בית המשפט, בהרכב של השופטים הנוכחי, הוציא מסמך לא קרה בהיסטוריה של מדינת ישראל, תקשיב טוב. בית המשפט הוציא מסמך פומבי לציבור, שבשוחד אי אפשר יהיה להעמיד את נתניהו לדין. לקרוא עכשיו? לא, אני מאמין לך, אבל... אני מראה לך את זה. מה זה אומר, אני מנסה להבין. מה זה אומר? כן. זה אומר שהוגש פה כתב אישום על שוחד, נגד ראש ממשלה מכהן, ללא ראיות. זה הסיטואציה. חד משמעי. אז, אוקיי, זאת אומרת שאת, בעצם את אומרת, מי שטוען שביבי רדוף, צודק. בוודאי. אוקיי. ומה קרה לי? אני מאיפה באתי? אני לא באתי מאישה שתומכת בנתניהו. בדיוק. אני באתי מהשמאל. כן. ולמה באתי מהשמאל? כי פתאום נחשפתי לזה, כאילו, פתאום ראיתי את זה. זה המסמך שהוציא באמת בית המשפט המחוזי. אני אצטרך שתשלחי לי את זה ונחשוף את זה פה על המסך. אני אשלח לך את זה ואז תעשה את זה. כן. בית המשפט המחוזי
בית המשפט שדן בתיק עצמו, כן. לא קרה בהיסטוריה. אומר, חבר'ה, אי אפשר להרשיע פה בשוחד. העדים שמביאה המדינה שטוענת שראש הממשלה מושחת, הופכים להיות עדי הגנה. הם טוענים נגד. הם מציגים לנו תמונה מצמררת של פרקליטות ומשטרה, שהילכה עליהם אימים אם הם לא מביאים את הראש של נתניהו. אמרה להם, תביאו את הראש של נתניהו. עדים העידו בבית המשפט, שהחוקרים אמרו להם, תביאו את הראש של נתניהו. וואו. לא, הציבור שממנו הגענו לזה, שחושב דברים מסוימים. ומה קרה עם התקשורת בשלב הזה? כן. היא הפסיקה לסקר את המשפט. היא הפסיקה לסקר אותו, היא סיקרה אותו כל עוד היא קיבלה הדלפה לפני הגשת כתב האישום וההוכחות בבית המשפט, ואז היא סיקרה אותו עם העד שנקרא אילן ישועה, כאילו בתיק 4000 של השוחד, וכשהוא התחיל את החקירה הנגדית זה הסנגוריה עכשיו, העורכי דין של נתניהו והאחרים התחילו לשאול אותם שאלות ולאמת אותם עם ראיות, פה התקשורת הפסיקה. למה? כי העדים נפלו פעם אחר פעם. לגבי אילן ישועה, שזה כאילו עד הדגל שלהם לפרשת השוחד, אחד מהשופטים אמר לאותו עד, אמר לו, תקשיב אדוני, כשאתה אומר אמת, תרים את היד, כי אני לא מבין מתי אתה אומר אמת ומתי אתה אומר דבר שקר. תקשיב, זה היה אמור להרעיד פה את המדינה. בתקשורת אובייקטיבית, בתקשורת לא פוליטית, בתקשורת שמבצעת את תפקידה, אוקיי? לא אזרחית כמוני שלוקחת את זה צעד אחד קדימה ואומרת, יש פה משהו וחייבים לסקר את זה, כי אני באה ממשפט קצב ואני מבינה שיש פה מערכת סופר דופר בעייתית ופוליטית ומושחתת לצערי הרב, אז צריך לפתוח את זה לציבור, כי בית המשפט לא מאפשר לפתוח את המשפט הזה לציבור בצורה מאוד תמוהה. אם ארצות הברית של אמריקה מעבירה משפטים חיים לציבור, למה מדינת ישראל לא יכולה לעשות את זה? לגמרי. מה? לא, יש שם... כי אנחנו פחות דמוקרטים. אנחנו הרבה פחות דמוקרטים. ומה שאת אומרת זה שזה בעצם, הריקבון נמצא במערכת המשפט ולא במערכת הפוליטית. לא. אוקיי. אני לא אומרת שהריקבון נמצא בבית המשפט. אבל, אגב, אני גם חושבת שהרפורמה כפי שהיא הונחה היא בעייתית. טעות גדולה. כן. אני חושבת שזו הייתה טעות מאוד מאוד גדולה של השר לוין, עם כל הערכתי המאוד גבוהה אליו, אני חושבת שהרפורמה לא הייתה אמורה להתחיל מזה, אבל ניכנס לזה תכף. כן. אתה זוכר פה את הציבור שיצא שוחד, מרמה והפרת אמונים? אתה זוכר שהיה לה, היא מסננת על הראש של ספגטי? אתה זוכר מה הם עשו פה במדינה, הם תרללו פה מדינה שלמה? כן. אתה זוכר? ברור. הרי אתה לא תראה שלט אחד היום של שוחד, מרמה והפרת אמונים, למה? למה? כי זה נפל? ברור שזה נפל. אני אומרת, השופטים הוציאו מסמך כזה, מעולם לא היה. כן. מעולם לא היה. אבל אתם לא תשאלו את עצמכם? אתם לא תבואו כציבור ותעשו רגע. hold it. אנחנו מבינים שיש פה מערכת של אכיפת חוק. אכיפת חוק, משמעותה. שבונה, שמה היא עשתה פה? היא הגישה, ראש ממשלה שבחרתי בו או לא בחרתי בו, מה זה רלוונטי? היא הגישה כתב אישום פייק לבית משפט, על עבירה מאוד מאוד חמורה של שוחד. התקשורת מילאה פי המים, זה לא שירת את האינטרס הפוליטי שלה. והנה תיקח גם את תיק הצוללות, נכון? תיק הצוללות, אנשים חושבים שנתניהו היה שם כן. חשוד, נכון? עד אחרי עד, עולים במשפט הזוטה, עוד לא התחיל המשפט בכלל. בנימין נתניהו מעולם לא היה חשוד בתיק הצוללות. אבל רביב דרוקר מכר לציבור שבנימין נתניהו מושחת בפרשת הצוללות. כן. הוא עשה משפט דמה בתקשורת, הוא השתמש בפלטפורמה התקשורתית של ערוץ פרטי, כדי באמת להנדס את תודעת הציבור. עכשיו, מה קרה בסופו של דבר? אנשים נתבעו. בוגי יעלון שילם הרבה מאוד כסף. הוא נתבע על תביעת דיבה בעניין של הצוללות. אנשים יצאו פה, אנשים מכובדים, ריבונו של עולם. כן. אנשים שהיו פה בתפקידים בכירים, בשב"כ, במוסד, במערכת הביטחון, יצאו עם צוללות מתנפחות, כן. על הגב, וכתבו, נתניהו אשם. אבל נתניהו מעולם לא היה חשוד בפרשת הצוללות. ואומרים את זה גם כל החוקרים שעולים עכשיו למשפט בתיק 3000. ומי מסקר את זה? אף אחד. רק אנחנו.
באולפן הפתוח, זה מה שאנחנו עושים. אצלכם אתם נוגעים בזה כל הזמן. כל הזמן, ועכשיו מתקיים דיון בפרשת הצוללות, שמיקי גנור, הוא באמת העד שם. מפה אני הולכת ישר לשם. ואני אומרת לך, זה פשוט שערוריה. איזה מעניין שזה בעצם השיחה בזמן אפילו של מלחמה, זה עדיין ממשיך. זאת אומרת, יש ממש, באו אליי לפה אנשים ודיברו את הסיסמאות האלה נגד נתניהו. שוחד מרמה והפרת אמונים. כן, וכל היתר, זה בא בהרבה צורות. למה לא לאמת אותם עם עובדות? אני צריך, וזו הביקורת גדולה שאני מקבל מהציבור. אני צריך לעשות את זה. ואני אעשה את זה כשאני, את יודעת, אמרת ציבור אדיוט, אני איש ציבור צנוע, אני לומד... כשאני מקבלת ידיעה מהצד שלי, כן. היום הצד הפוליטי שלי, היום אני נחשבת ביביסטית. נכון. גאה. אבל, ובניגוד למה שכתוב בוויקיפדיה, אני מעולם לא הייתי פעילת ליכוד. אבל כשאני מקבלת ידיעה דווקא מהצד שלי, אני בודקת אותה בדיוק בצד הנגדי. אני מחפשת ברשת, לפי תאריכים. כן. אני רואה מה קדם למה. אני מנסה לבחון את זה. כי לפני שאני אוציא איזושהי אמירה מהפה שלי, שעלולה להשפיע על 100 ומשהו אלף העוקבים שיש לי, אוקיי? 111. אני צריכה להיות זהירה. כן. אוקיי? ואני צריכה להיות זהירה גם בשבילי. למה לי לשרת שקר? בסוף זו המדינה שלי. שילמתי על המדינה הזאת מחיר כבד מאוד. לא גדלתי יום אחד עם אבא שלי בשביל שתהיה לנו פה מדינה. אוקיי? אבא שלי נהרג במלחמת יום כיפור, לפני שנולדתי, אמא שלי הייתה בהיריון שלי, אני לא אלחם על המקום הזה, אבל המקום הזה זה לא להילחם עליו רק נגד מחבלים, ונגד אויבינו מבחוץ. אנחנו צריכים להילחם שהמקום הזה יהיה גם דמוקרטי, אחרת אוי ואבוי לנו. ומי שטוען שהוא נלחם כדי שלא תהיה פה דיקטטורה, הוא מנהל על הראש שלנו דיקטטורה משפטית. נגעת בהמון אנשים מאוד בכירים שיצאו לרחובות והביעו עמדה בהקשר הזה. יובל נוח הררי זו דוגמה מאוד מאוד טובה, לאיש עם הרבה מאוד קהל, שבעצם יצא ומשתמש במונחים שבדיוק עכשיו אמרת, שהקו האחרון של ההגנה מפני מדינה דיקטטורית זה בג"ץ. ואסור לאפשר בעזרת הרפורמה לביבי לקחת את כל הכוח לעצמו. זה הטיעון הקלאסי של בעצם כן, צר לי על אנשים כמוהו, כי באמת, אתה יודע, אפשר היה באמת ליהנות מהידע הנרחב שיש לו בתחומים אחרים. בזה אין לו ידע. זה כמו שאני אתחיל לדבר על דברים שאין לי בהם ידע. אבולוציה, כן. גם, או רפואה סינית, לדוגמה, או משהו שאין לי... אין לי בו ידע, ברור שהוא מונע מאג'נדה פוליטית. כן. לו הוא היה באמת חוקר את הדברים האלה, הוא היה מגלה ש15 שופטים לא יכולים לנהל מדינה, הם לא גוף נבחר, בדמוקרטיה זה לא יכול להיות, צריך להיות איזון. בית המשפט העליון, על כל הביקורת שיש לי על הרפורמה המשפטית, שהייתה אמורה להתחיל בכלל מכיוון אחר לגמרי, אוקיי? אני אשמח לשמוע בהרחבה. כן, אני גם אגיד את זה. בית המשפט העליון לא יכול לגעת בזה, הרי הוא בניגוד עניינים. והוא בא ומטיף לנו מוסר על מה זה ניגוד עניינים. מה זה ניגוד עניינים? שיש לך עניין, אינטרס כלשהו בנושא שאתה מתעסק בו. יופי, 15 שופטים יושבים בבית המשפט העליון, משכורות עתק, פנסיות פסיכיות לגמרי. אהרון ברק מקבל 100,000 שקל בחודש פנסיה. בוא. כן. אהרון ברק הוא באמת עילוי משפטי. אכן כן. אמירה, אבל לא. אבל הוא נתון לביקורת מאוד גדולה בעולם, עם האקטיביזם השיפוטי שלו, שזה דבר שמחריב דמוקרטיות. כי אז אתה מעביר את הסמכות מהמחוקק לבית המשפט העליון. ל15 אנשים, לא נבחרים. ציון אמיר הסביר את זה באג'נדה סוציאליסטית קומוניסטית. תקשיבו לציון אמיר. אני אומרת לך, אני מקשיבה לו בקטע הזה. אוקיי? ולכן אני לא רוצה להוסיף אפילו על דבריו, אני רק אגיד במסגרת, באמת, אני אומרת את זה באמת, במסגרת אני אגיד, 15 אנשים שבאים ומחליטים שבמנותק מהחוק, פה הפרנו את איזון, האיזון המשולש הקדוש הזה, שאמור להוות סוג של איזון בין הרשויות, אוקיי? כי אז בית המשפט העליון הוא הכל יכול.
הוא הכל יכול. זו הסיטואציה כרגע. וזו הסיטואציה כרגע, בהחלט. הוא מדבר על המינויים, הוא פוסל מינויים, הוא מחליט האם להרוס בתי מחבלים או לא להרוס בתי מחבלים, הוא מחליט, לא שאני חושבת שזה עוזר במשהו, אבל לא משנה, נשאיר את זה לוויכוח של האנשים שיותר מבינים בתחום הביטחוני. 1,001 דברים. אתה נוגע בעילת הסבירות, עילת הסבירות זה נגדך, זה כמו שעכשיו אני אבוא, סתם אני אתן דוגמה, אוקיי? אני אבוא ואגיד, אתה יודע מה? אני אימא מכה. ותבוא רשויות הרווחה ויגידו, וואלה, אנחנו צריכים לבחון את זה. ואני אגיד, סליחה, הסמכות היא שאני אבחן את עצמי, ואני מחליטה לפסול את הסמכות שלכם מלבדוק אותי. כן. זה בול על אותו דבר. מה זה עילת הסבירות? אהרון ברק בעצמו אמר, אני לא צריך את עילת הסבירות, יש לי כל כך הרבה כלים אחרים לנווט בכלל את ההחלטות שלי. אני אמור לפקח על החקיקה, זה ברור, אני אמור לפקח על העבודה של הרשויות, זה ברור, זה התפקיד שלו. אבל הציבור, לא כדי שאתה תשמור על הכוח שלך, הם עושים את זה כדי לשמור על הכוח שלהם. כל שופט בית משפט עליון, יש לו כוח כלכלי וחברתי מטורף. עכשיו תחשוב, ששופט בית משפט עליון, וראינו את זה אצל חאלד כבוב עכשיו, זה היה מאוד מוחצן בחוץ. הוא הולך ומפרסם את המשרד של הבת שלו. שופט בית משפט עליון. מפרסם את המשרד של הבת שלו. עכשיו, אתה חברה. מה אתה אומר לעצמך? אני רוצה את המשרד שכתוב בו כבוב, נכון? אני רוצה את המשרד שכתוב בו ברק. אני רוצה את המשרד שכתוב בו בייניש. תעבור על החברות הגדולות ותראה באיזה משרדים הם נמצאים, ותסתכל איפה בני המשפחה של שופטי בית המשפט העליון נמצאים, מה גודל המשרדים שלהם, מה היקף ההכנסות שלהם, ואתה תבוא ותגיד לי אחר כך, וואלה, בואי נעשה רגע הולד. כשבייניש מתעסקת, או חיות מתעסקת בתיקים, שבני המשפחה שלהם הם צד להליך הזה, זו שערוריה שאמורה לפתוח פה, מה זה לפוצץ פה את המדינה. האנשים האלה לא אמורים לשבת בבית המשפט העליון, הם אמורים להיות מוקעים מבית המשפט העליון, כי בית המשפט העליון זה אמור להיות בהחלט קודש קודשים, אפס ניגוד עניינים, אפס שיקולים כלכליים, הם צריכים להרוויח המון כסף שופטי בית המשפט העליון, ואני אומרת את זה בכנות, אבל אסור להם להשתמש בזה, אוקיי? במקום ובמשרה הזו, כדי לנהל את השיקולים הכלכליים והחברתיים שלהם ושל בני המשפחה שלהם, וזה מה שקורה בפועל. אז אנשים קמו ועמדו מול מכתזיות בשביל למנוע מהרפורמה הזאת לקרות, כי היה פה עניין, תחושה של, את יודעת, יום הדין, זאת אומרת, הסוף מתקרב אם לא נעצור את זה. ויש טיעונים שאומרים שזה בעצם ההתפוררות שהייתה פה, שהובילה אפילו למלחמה שאנחנו נמצאים בה וכאלה מבפנים. את חושבת, מה ההשלכות של הרדיפה הזאת את ראש הממשלה, ואלו, מה שקורה בציבור בעקבות החשיפה בתקשורת לדברים האלה? הממשלה עשתה טעות קולוסלית על איך שהציגה את הרפורמה, אוקיי? הממשלה הזאת היא לא חביבת תל אביב. לא. נקרא לה כך, תל אביב. אני חיה פה, אני גרה פה, אני יודעת. יש קהלים באוכלוסייה הישראלית שמתאבים את הממשלה הזאת, שוב, חלק בגלל שטיפת המוח שהם עברו בתקשורת, וחלקם, כי זה מה שהם רוצים, הם רוצים לתאב את בנימין נתניהו, אוקיי? זכותם. הם מתאבים את מירי רגב, את אמסלם, את כל אחד אחר. חשבתי שדווקא תגידי על הקואליציה שהוא מרכיב, זאת אומרת, צנעה לדתיים אולי. על הדתיים? כן. תכף נגיע גם לחרדים, ויש לי מה להגיד על זה. כן. אבל זכותם. אבל ההחלטה שלהם, הסיבה לזה שהם מתאבים אותו, היא הטעות. אוקיי? היא השגויה, ומי גרם להם לזה? תראה, כשדובר על הרפורמה, מי יצאה הראשונה? חיות, אסתר חיות, בעודה נשיאת בית המשפט העליון, יצאה בנאום פוליטי. כן. שערוריה שאין לה, אין כדוגמתה בעולם הדמוקרטי, כן. המערבי, לא תמצא דבר כזה. על זה צריך לעמוד מול מכתזית, אם כבר. יפה, אבל הצד שתומך ברפורמה. כן. בדיוק. הצד שתומך ברפורמה נמצא בטוויטר, בספייסים, ונהי ובכי, אין דברים כאלה. זה הצד הימני של המפה. הצד האחר הוא אקטיבי מאוד. הצד
הוא לא אקטיבי בכלל, יש לו אג'נדה, כאילו הוא בחר וזהו, אנחנו נבחרנו, אז אנחנו הלכנו לקלפי, עשינו את ההפגנה הגדולה ביותר ונגמר, ועשינו הפגנה אחת מאוד מאוד גדולה, שבעד הרפורמה, ופה זה מספיק. כן. סליחה. אוקיי, לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי, זו הביקורת אחת הגדולות, כמו שאני אויבת בקרב הרלביסטים, רק לא ביבי, אני אויבת מאוד גדולה גם בקרב הביביסטים. באמת? בוודאי. מאיזה סיבה? בדיוק מהסיבה של הביקורת עליהם. אבל הביקורת שלך עליהם היא שהם לא אקטיביים מספיק. אז מה פתאום אני הולכת לעצלנים ואומרת להם שהם לא אקטיביים? הבנתי. עכשיו, אני גם נחשבת שמאלנית שמתחפשת לימני, לא משנה, זה מנעד רחב של שנאה. haters gonna hate. מנעד רחב של שנאה, ואני מתמודדת איתו בכיף. כן. אבל לא משנה. ואני מביאה שמאלנים לספייסים שלי, אני אוהבת לדבר איתם, אז בכלל, אוי ואבוי, שומו שמיים. אבל נעזוב את זה. ואז אתה שומע את חיות יוצאת, ואז למה היא יוצאת החוצה? כי השר לוין יוצא החוצה, מעמיד את הרפורמה כעובדה מוחלטת. לא, אדוני. אתה שר המשפטים של כל מדינת ישראל, של אלה שבחרו בך ואלה שלא בחרו בך. אתה לא יכול לעשות דבר כזה. כן. חד משמעית, לא. וזה האשם התורם של הממשלה בהפגנות האלה, אוקיי? מה כן היית צריך לעשות? פשוט מאוד. איך אני אומרת? לקחת ילד נזלת, סליחה שאני אומרת את זה כך, שעושה סרטונים לטיק-טוק, אתה מכיר אותם? לוקחים מפה, יוצרים סרטון כזה חמוד, מעלים אותו, מקבלים מיליוני לייקים. היית צריך לקחת אחד כזה, ולקחת את האמירות של יאיר לפיד, בעד הרפורמה, של גדעון סער, את האמירות של אהרון ברק על עילת הסבירות, את האמירות של כל אחד ואחד מהאנשים שהוציאו לפה אנשים לרחובות, שהפחידו אותם ממה הולך לקרות פה ברפורמה, ולהראות איך הם אלה שסללו את הדרך לרפורמה. כי הימין ולא בנימין נתניהו, לא, בנימין נתניהו, לא רצו את הרפורמה הרבה מאוד שנים קודם. נכון. אוקיי? ובטח לא מערכת שתבקר את הפרקליטות. זה היה הצד שהוציא את האנשים לרחובות. כן. פשוט לעשות סרטון קצר, להציב אותו, ואז להגיד, טעינו לאורך השנים. היום אנחנו מאמצים את הגישה הזו, נשמח לשיתוף פעולה, לקדם לטובת מדינת ישראל, אזרחיה ותושביה, את הרפורמה הזו. מדהים. אתה מבין? כן. ואז הם היו נתקעים. שוחד כבר אין להם, מה הם היו צועקים? רפורמה זה הם, מה הם היו צועקים? אז הם היו הולכים לחרדים. והם הלכו לחרדים. הם הלכו על הראש של החרדים, נכון? כן. אבל הם לא הלכו על הראש של הערבים. נכון. נכון? שמאלנים. למה חרדים כן? לא עניין של שמאלנים. עניין של תן לנו אובייקט לשנוא אותו. שיפיל את הממשלה הזאת. החרדים הם חלק מהקואליציה, כן. אנחנו נשב עליהם על הראש. כן. תגיד, אם אתה אומר נשיאה בנטל, אתה לא לוקח בחשבון את ערביי ישראל שהם אזרחי המדינה? ערבי ישראלי מסיים לימודים, הולך ללמוד. אנחנו הולכים להתגייס. החרדי מה עושה? הולך ללמוד תורה. הערבי מסיים לימודי תואר ראשון, שאני מסיימת רק את הצבא, נכון? כן. אז יש לו כבר פור עליי? רציני מאוד. החרדי ממשיך ללמוד. תורה. כשאני נכנסת לתואר ראשון, אחרי שהלכתי להתאוורר מהצבא, ואחרי שעשיתי פסיכומטרי, כי לי אין אפליה מתקנת באוניברסיטאות, הערבי כבר עומד לסיים את התואר השני שלו. אז הפור שלו בכלל עליי, איזה יופי. ואז אני באה להתקבל. אבל אני כבר יותר מבוגרת ממנו, והוא כבר תפס ותק, ויש לו כבר תואר שני, אבל החרדי לומד תורה. עכשיו, אני לא אומרת שהחרדים לא צריכים לעשות את זה, אבל תביא לי מקבילה אחת בעולם הערבי ליד שרה, בקרב אזרחי ערביי ישראל, ליד שרה, כן. לזיכרון מנחם, לחסדי נעמי, לידידים, לזקה, לאצולה, לכל אלה. יחידות קרביות כלשהן? לא, יש חרדים שמתגייסים, אגב, גם יש ערבים שמתגייסים, ובוא נוציא את אחינו הדרוזים, ברור, זה לא בסיס. נוציא אותם בכלל מהמשוואה הזאת, כי אחינו הדרוזים צריכים לקבל פה תיקון. לגמרי. בחוק הלאום, דחוף, וכמה שיותר מהר, אוקיי? זה סיפור. אני יכול, ברשותך, יש לי שני דברים שאני הייתי שמח. אז זהו, זה כל לא, בואי ניכנס לזה לעומק פשוט יותר. אוקיי. בנוגע לחרדים, אני אגיד במילה,
קשה לי פה לא להביע התנגדות, רק בהקשר של, אני מבין את מה שאת אומרת על הביקורת על המבקרים, אבל מוזר לי שלא תסכימי שיש פה אי שוויון בנטל שורשי, ברמת המלחמה שאנחנו נמצאים בה כרגע, ודי הכוח אדם בה הוא לא מספיק, ולא עוזר לי שיש... אז למה שחררו כל כך הרבה חיילים? לא, רגע, אני אומר, אין ספק שגם ערבים זה עוד קונטרה שצריך לדבר עליה של להביא עוד. לא, אני לא מדברת. אני חושבת שערביי ישראל יש להם בעיה לפעמים, הם לא יכולים להתגייס. ברור, ניגוד עניינים. ניגוד עניינים? אני לא יודעת, אנחנו נלחמים נגד טרור, אין להם אינטרס להילחם נגד טרור? ברור, אני לא אטען לזכות זה, יש היגידו שזה כן אחים שלהם בפועל, משפחה. טרוריסטים? לא, משפחה נחצתה בעזה, חלק שם, חלק פה. לא משנה, אני לא אכנס לזה, כי זה באמת, אין לי סיבה לטעון בעד זה, אבל רק בהקשר של החרדים... אז שילכו יעשו שירות אזרחי. אז אני, שוב, זה לא משהו שאני לא אסכים איתו, את צודקת, ברור. פשוט גם חרדים, ואז השיח על ה... די, יש שאלה בכלל, אבל כשאני טוענת שוויון, אני לא יכולה להיות צבועה. כן, אז כולם. אם אני מנהלת מאבק על הראש של אחיי החרדים, הערבים הם לא אחיי, סורי, מצטערת מאוד. אם אני מנהלת מאבק על הראש של אחיי החרדים, אוקיי? בעניין השוויון, ואותם אני נותנת להם הנחה, ואני הולכת לבני ברק עם עלות, ואני לא הולכת לכפרים הערבים, כי אני לא באמת אכפת לי משוויון בנטל. זה פשוט שאני יותר דורש מאחיי, מאשר לא מאחיי. לא, אתה לא דורש יותר מאחיך, אתה רוצה לפורר את הממשלה. אוקיי. זה בדיוק העניין. טוב, זה... אם אחיך החרדים היו בקואליציה של ממשלת השינוי, הם לא היו עושים את זה. עובדתית, החוק שעבר עכשיו, שכולם יוצאים עליו, זה החוק שבני גנץ הוביל בממשלת השינוי. נכון. אז אחיך החרדים קיבלו את הפטור הזה הרבה לפני בנימין נתניהו. כן, עכשיו, אבל... יש מקום לשנות, גם אז היינו במלחמות, אתה יודע. אנחנו מדינה שחיה על חרם. טוב, כן, נכון. אז אי אפשר לקחת את זה ולא להסתכל אחורה ולא להגיד, רגע, אבל אחורה, אז הם לא עשו. עכשיו, בוא, אני באה ממשפחה שאין אחד שלא עשה צבא, אוקיי? כן. אני באה ממשפחה ששילמה מחירים מאוד כבדים. זה לא רק אבא שלי, זה גם בני משפחה שלי. ואני באה ממשפחה מאוד ציונית. סבא שלי היה פה לוחם אצל, אז אני כאילו, אתה יודע, אני לא באה עכשיו לתת פטורים, לחלק פטורים, אבל אני אומרת, הטעות של העדה, של החרדים ושל המנהיגים שלה, היא שהם לא באו ואמרו, אל תיגעו בחוק הזה, אנחנו באים להתגייס. כן. עכשיו, אני ואתה היינו, הם עשו טעות. נכון. הם עשו טעות, זה כמו הטעות בהסברה של הרפורמה. נכון. אם הם היו הולכים ואומרים, אנחנו באים להתגייס, כולנו, עכשיו, מתגייסים. כמה אתה חושב שהיום מגייסים לצבא? עכשיו. לשירות סדיר? מגייסים, לוקחים אותם לבקו"ם, נותנים להם מדים. זאת אומרת, רק הבני 18 בשנת הגיוס, את אומרת. כמה היו מגייסים? בני 18 אצל החרדים מתחתנים. אני לא יודע כמה חברים או מכרים שלך מסביבך עושים מילואים עכשיו. המילואים זה מלא. בן זוגי לשעבר עשה, נפצע, הכל. יפה, אז חברים שלי עכשיו חוזרים לסבב שלישי של מילואים, ושחוקים עד המוות. זה הקריאה לחרדים. הם לא רוצים לחזור. שמה, אבל אתה רוצה לקחת מישהו, להוציא אותו מהכולל ולתת לו, ולפני שהכשרת אותו כקרבי? יש פה בעיה, זה לא ברור. מה תיתן לו לעשות? ברור. לא, אני באמת שואלת. עכשיו, האם אתה מוכן לקחת אותם ולהגיד, חבר'ה, אני מסתכל עליכם, אני רואה את מה הקמתם פה במדינה, והם הקימו דברים מאוד יפים. אני רוצה להכיר לכם בזה בשירות אזרחי, אני צריך שתמשיכו לעשות את זה, אני לוקח אתכם בני ה-18, או לצבא או לשירות אזרחי. כן. תבחרו אתם. ואז אתה מגלה שרובם, כי הם מחויבים לזה, אוקיי? הם מחויבים לזה לפי ההלכה, לא לפי הצו החוקי של מדינת ישראל, אז הם מתנדבים, ואז אתה מגלה שהם באמת מתנדבים. ואז אתה מגלה שבמלחמת חרבות וברזל, זקה פינה את הגופות, כי אחרת אי אפשר היה, זה היה כמויות מטורפות. ואז אתה מגלה את כל העשייה שלהם למען. האם אתה מוכן להכיר להם בזה כשירות אזרחי? כי אגב, הם עושים את זה לא 2 ולא 3, הם עושים את זה עשרות שנים. הם גם הקימו את זה. עכשיו, מה אתה בא, ואני רוצה לשאול אותך, מה אתה בא ודורש מהערבים? ולמה אתה לא עושה את זה במקביל? אני לא רוצה שהערבים ילכו לצבא, מי שלא רוצה להתגייס, אל תתגייס. ככה גם החרדים. למה אני משחררת חילונים מהצבא?
יש לך פה בתל אביב כמה התגייסו? אתה יודע מה אחוז האנשים שלא התגייסו? מניח שגדול. מאוד גדול. איפה זה נעלם מעינינו? מה, חיפשנו מלחמה עם החרדים? מה, אנחנו עד כדי כך מטורללים שבזמן מלחמה, כשהאויב מחפש אותנו, אנחנו נבוא לחרדי בן 18, שאוכל קיגל, איך זה נקרא, אני לא יודעת מה, ואני אתן לו רובה ואני אגיד לו, יאללה, לך, עכשיו, בלי הכשרה, בלי כלום, לך, כנס לעזה. מה? אני צריכה להכשיר אותם. כמה זמן לוקח להכשיר חייל קרבי? פשוט... לפחות שנה? כן. תודה רבה. יש לי תשובות לזה, השאלה אם בא לנו כאילו להיכנס... בא לי מאוד לשמוע את הדעה הזאת, אני לא מצליחה לשמוע אותה. אני הסתובבתי בבני ברק, בהפגנה עוד טרם המלחמה, ותיעדתי הכל. תיעדתי ובאתי, שאלתי אותם, תקשיבו, אני איתכם? אני רוצה שהם יעשו. ושאלתי אותם בדיוק את השאלה שאני שואלת אותך. כן. אמרתי, סבבה. עכשיו, לפני המלחמה זה היה יותר קל, כי היית אומר, אוקיי, בן 18, אני מחייל אותו עכשיו. יש לו את השנה ללכת ללמוד, אבל הצבא צריך לתת לו את התנאים שהוא צריך ללמוד. כמו שאם אני מגייסת ערבי, אני רוצה שיהיה לו את האופציה להתפלל למוחמד. אז הוא צריך לקבל את האופציה להתפלל לאלוהים, נכון? עכשיו אני צריך לתת להם את התנאים האלה. אם הערבים היום היו הולכים, והיו אומרים, אנחנו מתגייסים, בהמוננו. הצבא היה בועט אותם, אתה יודע מה זה בועט אותם? היה אומר להם, לכו מפה, תזוזו, אנחנו לא יכולים עכשיו בזמן לחימה לעשות את זה. זה הכל פוליטי, וזה מה שמכוער בזה. זה מה שמכוער בזה, כי אותו חייל, אותו חבר שלך והחברים שלי שעושים מילואים, הם עשו מילואים לאורך השנים, הם באו מקרבי. כן. הם באו מקרבי, הם יודעים מה זה, הם עשו מטווחים, הם ניהלו, הם היו במבצעים, הם היו לצערנו במלחמות חלקם, הם יודעים מה זה, אותו בן 18, אין לו מושג מה זה בכלל, עכשיו אתה צריך להכשיר אותו. אז בוא תשתמש בשכל, אל תעשה פוליטיקה בזמן מלחמה, תגיד שאתה רוצה שהם ייסעו בשוויון בנטל, תגיד להם, חבר'ה, עכשיו זה הצורך שלי, בואו תקפלו מצנחים. לא יודעת מה תעשו. עכשיו זה מה שאתם תעשו, אבל גם אתם תעשו, גם הערבים יעשו. אי אפשר להמשיך את האיפה ואיפה הזאת, ואי אפשר רק לשנוא את אחינו החרדים כדי להפיל ממשלות. אוקיי, עם הקטע, עם זה אני מסכים, נראה לי שכולם גם יסכימו. לא נכון, לא מסכימים איתי. יש לי את זה מתועד. אז חבל, כי זה ברור שזה נכון. רק אני אגיד במילה, ואז נעבור לדבר השני, ולקראת סיום באמת, שאני רוצה רק עוד לסגור. מצב העולמי של המלחמות, מאלץ מדינות להשתמש באזרחים שלהם כמה שנקרא גרונות, במונח הכי בוטה שאני יכול להשתמש. מה זה אומר? זאת אומרת, כוח אדם, עזוב הכשרה, רוץ לחזית, זה רוסיה כרגע, יש שם אוקראינה, זה אנשים פשוט, עזוב אותך הכשרה, תקח את הרוב. אצלנו יש קדושת החיים, אתה לא יכול להשוות אותנו לשום מקום אחר. אני יכול רק בהקשר של האויבים שלנו, שאנחנו אתה לא שולח עכשיו בן אדם חרדי רק כי בא לך לשלוח אותו עם נשק לתוך עזה. לא, זה לא מה שהתכוונתי, שעל מנת שהוא חס וחלילה יקרה לו משהו, אלא על מנת לנצח את המלחמה. שלח רובוטים. זהו, אנחנו אולי הגענו לשם. שלח רובוטים, אפילו את הכלבים, אני לא יכולה לשלוח, כואב לי הלב, נשרף לי הלב. אז למה זה החילונים? זו השאלה שלי. למה זה הרוב הגדול, זה החברים המילואימניקים שלנו, והילדים כי לאורך כל ממשלות ישראל, מאז הקמת המדינה הזו, יש פה את העיוות הזה. והעיוות הזה היה צריך להיות מתוקן, לא בתוך כדי מלחמה. כי תוך כדי מלחמה אתה לא יכול להכשיר אותם. אין לי בעיה, תתקן את העיוות הזה, אני בעד. אבל תכיר להם או בשירות אזרחי, או שיתגייסו, אבל אל תשכח את אלה איך אמר לי איזה מישהו, הייתי בהפגנה בתל אביב, באוניברסיטת תל אביב, שהם הפגינו שם נגד הצה"ל. אז הלכתי כמובן להפגין בעד, אז יצא שם מישהו, אמרתי לו, תגיד, אתה לא מתבייש, אתה יוצא מאוניברסיטת תל אביב, אתה לומד פה, בארץ. הסתכל עליי ככה ואמר לי, אני זה שיטפל בך. אני הרופאים שלך, אני עורכי הדין שלך, אני השופטים שלך, אני האחיות שלך, ואני הרוקחים שלך. אמרתי לו, אתה צודק, אין לי מילה להגיד. ולמה? ולמה הוא לא יעשה? אבל אין להם אפילו עמותה מקבילה. הם לא מקימים אפילו עמותות כאלה. תראה לי עמותה אחת כזו שלהם, אחת, כמו זקה, כמו יד שרה, כמו זה, שנותנת מענה לכלל. אין להם. למה אתם פותרים אותם? אתם כל כך דורשים מאוכלוסייה מסוימת, אין לי בעיה, בצדק, אבל כשאתה טוען שוויון בנטל, לפחות תהיה, מה שנקרא, שזה יהיה אותנטי. שתגיד שוויון בנטל לכלל אזרחי המדינה, או שאתה ממש גזען ואומר, הם מבחינתי לא אזרחים, ואז כבר סיפור. ואז זה דיון נוסף. כן, אוקיי. רק מילה, את אמרת את הקטע עם
יאיר לוין ואיך שהוא בעצם הציג את הרפורמה והטעות שהוא עשה עם ההצגה עצמה. אני חושב הסברת טעות וגם הרפורמה עצמה. כן. אני חושב שהסיבה שזה קרה ככה, היא איזשהו באג במערכת שלנו, שמאלץ אותם, את אותם הדמויות שנבחרות, לעשות מהר משהו בקדנציה שיש להם, וזה לא כל כך משנה איך, אני צריך להעביר משהו גדול כדי להשאיר חותם. תראה, ממשלת נתניהו, עם כל הכבוד, היא כבר למעלה מעשור, 15 שנה, משהו כן. כזה. אז אין להם את הפחד הזה שהם לא יקשרו את הסרט. הקואליציה עצמה מתחלפת. כן, היא מתחלפת, אבל הוא מהליכוד. כן. אוקיי? זה דבר ראשון. השר לוין, זו האג'נדה שלו הרבה שנים. אוקיי? זה לזכותו ייאמר. שזו האג'נדה שלו הרבה מאוד שנים. הרפורמה הייתה צריכה להתחיל איפה שמפריע לעם. מפריע לעם במקום אחד. החקירות, היחס, שווה לעקוב אחרי משפטי נתניהו כדי לראות איזה יחס אנשים שם קיבלו, הכניסו אותם לכלובים עם נוח'בות, סבבה? וואלה. עם אסירים ביטחוניים, הכניסו את ניר חפץ עם אסירים ביטחוניים. אתה יודע מה זה? וואלה. כן, רק כדי שהוא ידבר נגד נתניהו. טירוף מוחלט. לא נתנו לו אוכל כמו שצריך. עשו כל מיני דברים שלא אמורים לעשות במסגרת לאף אזרח, לא רק במשפטי נתניהו, אוקיי? גם לא לאיזה נרקומן מסכן זרוק ברחוב שפרץ עכשיו לאיזה מקום. אז צריך לדבר על זה, צריך לטפל קודם כל בזמן שבו לוקחים משפטים במדינת ישראל, שזה עיוות מוחלט, צריך לטפל בפרקליטות, בכוח שיש שם, אין גוף בודק חיצוני, אין גוף שבודק את הפרקליטות. חבר'ה, אין מקום שלא בודקים אותך. אתה כהורה נתון, אני יכולה להגיד לך כהורה, אני נתונה לביקורת כל הזמן של הרשויות. איך יכול להיות שפרקליטות לא, בית משפט עליון לא, זו באמת הרפורמה שצריך לעשות, אוקיי? לא עילת הסבירות כן, עילת הסבירות לא. זה הקודקוד של הפירמידה, היה צריך להתחיל מהתשתית, ואז הפירמידה מתיישרת לבד. שם היה צריך להתחיל את זה, איפה שכואב באמת לציבור. אני חושבת שזו הייתה טעות. לו היו שומעים לי, הייתי אומרת להם, חבר'ה, תגידו, אין רפורמה, שמים אותה בצד, היא לא מעניינת כרגע. הרפורמה שצריכה להיות היא במשטרה, בפרקליטות, כמו שצריך לעשות, לקחת את כל האנשים שמובילים פה ציבור שלם, שאין לו כוח באמת לבדוק את ההיסטוריה ומה אותו ציבור, אותם נבחרים שמובילים אותם החוצה, בשנאה כל כך יוקדת, דיבר רק לפני כמה חודשים או כמה שנים, לקחת, לשמוע, להעביר את ההסברה כמו שצריך, לדאוג להסברה פנימית וחיצונית. אין את זה במדינת ישראל. כשל מאוד גדול של הממשלה הזאת, לדעתי, גם בתקופת המלחמה וגם לפני כן, יש ביקורת על הממשלה. אבל אני יכולה להגיד לך בכל אופן, שאני בעקבות משפטי נתניהו, תיקי האלפים, גיליתי באמת אדם אחר, אני עד 2019 כתבתי נגד בנימין נתניהו, בצורה מאוד נחרצת, אפשר לראות את זה, אני לעולם לא אמחק את זה מהרשתות החברתיות שלי, כי זו ההוכחה שלי למה שעברתי, לתהליך שעברתי, דווקא כי למדתי וכי נחשפתי, וזה מה שאני ממליצה לכולם לעשות. לא משנה איפה אתם נמצאים במפה הפוליטית. תמיד תיקחו את הצד השני, תקשיבו. אל תבואו בהתנגדות. תקשיבו, תבחנו, תראו מה קורה בעולם המערבי. יש לנו היום כל כך הרבה כלים, AI, גוגל, מה אנחנו יכולים, יש לנו עולם שלם לחקור, כדי להפוך את המדינה שלנו להרבה יותר טובה עבורנו, ועבור דור ההמשך שלנו. וזהו, וחשוב לבחור אחרת כדי שתהיה פה דמוקרטיה, כי אם כולנו נבחר אותו דבר, תהיה פה בעיה. אוקיי, אז דבר ראשון, למי שזה כזה מרתק לשמוע את הדברים, ואני באמת אגיד שיש לך ערוץ שבו את באמת פותחת את התיקים האלה לעומקם ולרוחבם, מדברת על זה באמת. אנחנו משדרים מהמשפט עצמו בשידור חי, את כל המשפט אנחנו מעבירים, עשינו דרך עוקפת. וזה מרתק, ואני ממליץ לאנשים ללכת ולראות. זה מרתק, באמת. שאלה לסיום ברשותך. משהו פשוט שלא הבנתי, ואם אפשר, בהכי פשוט שאפשר. מי לדעתך עומד מאחורי הרדיפה הזאת, ומי מכווין את כל הסיפור הזה? הלוואי והייתי יודעת. אם הייתי יודעת, לא הייתי סותמת את הפה. אבל אני לא יכולה להאשים מישהו, או לחרוץ את דינו, או את גורלו, אם אני לא בטוחה ב1,000,000%. ואני אגיד לך משהו, בעיניי, הדבוקה הניהולית בפרקליטות, שי ניצן וליאת בן ארי, הם גורמים
שצריכים לחקור אותם לעומק. לא יודעת אם הם אשמים או לא אשמים, שי ניצן כבר לא נמצא, אבל הוא עשה פה מהלכים שצריכים לבדוק אותם, כדי שלא יהיו עוד כאלה. ליאת בן ארי נמצאת עד היום, בעיניי, היא מאוד מסוכנת לפרקליטות ולדמוקרטיה הישראלית. אוקיי. נשאיר את זה ככה פתוח. אין לי את הכלים לבחון את זה, אני יכולה רק, אתה יודע, רק להתפלל שמישהו יקים איזשהו גוף בודק מאוד ניטרלי, לא פוליטי, מקצועי, ולא יביא את החברים של אלה שהוא אמור לבחון אותם, או לבדוק אותם, כדי לבדוק באמת, וכדי לנקות את השטח הזה, כדי שהשטח הזה באמת יהיה מאוד מאוד אובייקטיבי ומקצועי, ולא נגוע. לא נגוע, כי פרקליטות זה דבר מאוד חשוב אצלנו ובכלל, בכל מדינה מתוקנת. טוב, ממש תודה, כנרת בראשי, היה נהדר. תודה רבה. תודה למי שהאזין. תודה.